היי גייס, גוד אפטרנון, מניעו תותה. הייתי נותנת בין 6 ל-7 על כל הארוחה. מה אני חושבת? הייתי נותנת 7.5 והייתי שקטה עם זה. אבל No, mi casa es un luto, son plato, un sudán, schnitzel. Sardinas. או ליטוס או קמטיס. לא. תודה רבה, אני חושב. Water. Kain tayo, guys. אנחנו נלחם עם השיניים, נעשה את האחי הכי טובה שלנו, המון מה לעבוד לכם, ו...
קודם כל נהנה מאוכל טוב, ולעבור לפחות לנקודה אחת, מוטי לרונן. אין מצב שמוטי לרונן. אני לא, אני שלי שאמרנו שאני הוא בהרבה פחות כמו שאנחנו. אני שוב בנטל ברמה. אתה קצר אותו בעבי, הוא שוחק.
מה היום כאן הם חושבים? יבא יום פילים מקום נגו תומקה תפוס בובן על הקאים שמסקת נאמר לא, את שקט עם תיאן מה את אומרת מבחינת קלית הרבה תגיד מה דעתך? מה היה נסע? למה? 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 לידה? לידה? יש לי אנשים ומחרדים שמאוד בעד התרופה הזאת. וואלה! אבל עם זאת שני, יש גם כאלה שמאוד נגד חלוקת סמים לילדים. פלטפון כאן you guys for watching my video or don't forget to subscribe my video. Yeah, please.